ברכות על רכישת הדירה החדשה וחתימת החוזה. איזה מרגש! תודה שבחרתם בקבוצת בראל. בראל בוחרת לשים את הלקוח במרכז. קבוצת בראל היא קבוצת נדל"ן ויזמות מובילה וחדשנית, עם הון אנושי ייחודי שמטפח מצוינות. אנחנו מחויבים לספק לכם ערך מוסף המבוסס על בטיחות, אחריות, הגינות, שקיפות וחדשנות. בבראל אנחנו יודעים שיש הרבה דברים על הראש. עורך דין, בנק, משכנתא, תשלומים. בדיוק בגלל זה יצרנו עבורכם פורטל דיירים ייעודי. פורטל הדיירים שלנו הוא אזור אישי ומאובטח, שמרכז את כל המידע, ההנחיות והמסמכים הקשורים לדירה שלכם במקום אחד, נגיש ונוח. דרך הפורטל תוכלו גם לשלוח פניות לגורמים הרלוונטיים בחברה, כמו שירות לקוחות, שינויי דיירים או מחלקת כספים. בעת החתימה קיבלתם שוברי תשלום מעורך הדין. זהו אמצעי התשלום היחיד שאיתו תבצעו את התשלומים עבור הבנייה בבנק שלכם. כשתגיעו לבנק לבקש את ההלוואה, תביאו איתכם את החוזה ושאר מסמכי המחר. תצטרכו להציג מסמכים אישיים לפי מה שהבנק יבקש. מסמכים מחברת בראל, והכל יחכה לכם בפורטל. אחרי שהגשתם את כל המסמכים לבנק, תקבלו מהבנק מסמכים וכתב התחייבות. את המסמכים שקיבלתם מהבנק יש לשלוח למייל של עורך הדין. במסמכי המשכנתא מטפלים עורכי הדין שלנו. עורך הדין יעביר את המסמכים לחתימת החברה. לאחר סיום כל החתימות, נזמין אתכם לאסוף את מסמכי המקור החתומים. הבנקים דורשים את המסמכים המקוריים, ולכן אי אפשר לשלוח לכם אותם חזרה במייל. אחרי שאספתם את המסמכים החתומים מהמשרד, יש להגישם לבנק. לאחר האישור הסופי וקבלת ההלוואה, תבצעו את התשלום לחברה באמצעות פנקס השוברים שקיבלתם בתחילת הדרך. בהמשך, בהתאם להתקדמות הבנייה, נזמין אתכם לפגישה עם מתאמת התכנון האדריכלי. תבחרו פרטי גמר כמו ריצוף וכלים סניטריים, תיפגשו עם ספקים ותבקרו באולמות התצוגה. ובינתיים, אנחנו בונים את הבית שלכם. תמשיכו לעקוב בפורטל, להתעדכן בהתקדמות הבנייה, לשלוח פניות למחלקות השונות ולשמור על קשר. אנחנו כאן בשבילכם לאורך כל הדרך, עד לקבלת הבית ואחריו. קבוצת בראל, ביטחון מהמטר הראשון.